צפון אירלנד, וייטנאם, קוריאה, פוקלנד, בנגלדש. מלחמת איראן-עיראק, מלחמת טורקיה-יוון, מלחמת העולם הראשונה והשנייה. אלה רק כמה מהסכסוכים שפרצו והסתיימו, בזמן שהסכסוך הישראלי-פלסטיני נמשך ונמשך. מה יש בו בסכסוך שלנו שלא מאפשר לו להסתיים? האם מה שקרה בינינו הוא עד כדי כך בלתי נסלח ובלתי פתיר? We deserve full rights! בואו נחזור לסיפור הזה שוב, אבל ננסה לספר אותו לא כמו שמספרים בוויכוח, אלא כמו שמספרים בשיעור. בואו נקרא לזה שיעור רענון. בואו נקרא לזה שיעור מולדת. הסכסוך שלנו הוא לא רק מלחמה טריטוריאלית, הוא גם, ואולי בעיקר, עימות דמוגרפי. תחרות על גודלן של אוכלוסיות. מאבק מתמשך בין רוב לבין מיעוט, שבו המיעוט תמיד שואף להפוך לרוב, והרוב נוטה לפעול מתוך תחושה של מיעוט. המרד הערבי של 1936 היה מחאתו של רוב שחושש להפוך למיעוט. ניסיון לעצור את התהליך שהגדיל את חלקם של היהודים באוכלוסייה מ10% מתחילת המנדט הבריטי ל30% ממנה עם פריצתו של המרד. האינטרס הציוני היה כמובן הפוך, לשמור על שערי הארץ פתוחים לעלייה ולהשלים את המהפך הדמוגרפי. הדבר שאנחנו לא ערים אליו זה העובדה שבשנת 39 יש בכל העולם 18 מיליון יהודים ומיליון ערבים פלסטינים. זאת אומרת, ככל שהתנועה הציונית מתחזקת, המאזן הדמוגרפי הזה שאנחנו אומרים, אוקיי, יש פה רוב ערבי, 70%, הוא ישתנה, מאוד מהר הוא ישתנה. יש human resources, יש יהודים, מלא יהודים, אנחנו לפני השואה, מלא יהודים. המרד הערבי אכן דוקה על ידי הבריטים ביד חזקה, והותיר את הפלסטינים מותשים, מרוששים ומפולגים. אבל חלק ממטרותיו של המרד בכל זאת הושגו, בזכות המצב הבינלאומי המדרדר. בעצם כשאנחנו מדברים על השנים 38-39, חשרת ענני מלחמה מעל אירופה, ודי ברור שהולכת להיות מלחמה, ודי ברור שצריך לרכז את האנרגיות הפוליטיות והצבאיות באירופה. החשש שהערבים במקרה של מלחמה יתמכו בגרמנים, כי הגרמנים הם נגד האנגלים. הם אמרו, אנחנו צריכים את העולם הערבי, אנחנו צריכים את הנפט, אנחנו צריכים את התמיכה של מיליוני ערבים שמסתרים מהאוקיינוס האטלנטי עד המפרץ. האנגלים רוצים ליישר את ההדורים, נקרא לזה, עם הערבים לפני המלחמה. במאי 1939 הבריטים מיישרים את ההדורים. הם מפרסמים ספר לבן שמודיע על הפסקה כמעט מוחלטת של עליית יהודים לארץ ואיסור כמעט מוחלט על רכישות קרקע של יהודים. בריטניה מודיעה על נסיגתה מהצהרת בלפור ומהרעיון של ועדת פיל לחלק את הארץ. נראה כאילו שהבריטים מוכנים לשנות את המדיניות שלהם. וזה מבחינת הפלסטינים, זה הישג שהבריטים אף פעם לא היו מוכנים לדבר עליו לפני כן. כי מה היו הדרישות של המרד? הפסקת העלייה היהודית, הפסקת העברת קרקעות ליהודים וממשלה ערבית. הבריטים אומרים, ברוב רובה של הארץ אסור ליהודים לקנות אדמות. חילקו את זה ל-A, B, C דרך אגב. ב-A ו-B אסור ליהודים לקנות אדמות, רק בשטחי C שיש שם כבר הרבה התיישבות יהודית. הבריטים מוכנים לדבר בפעם הראשונה לקבוע תאריך תפוגה של מתי תבוא העצמאות. והם אומרים, תוך 10 שנים תהיה עצמאות. ותוקם ממשלה של תושבי הארץ. כשהמשמעות של זה שהיא תהיה ממשלה ערבית. מדוע? כי יהיה פה רוב ערבי. בתנאים שצוירו שם ובמגבלות שהוטלו על העלייה היהודית, ברור לחלוטין שלא ייתכן שום מהפך דמוגרפי בארץ ישראל. והמשמעות היא שבתוך 10 שנים תקום כאן מדינה ערבית. זה לא היה הרעיון של כתב המנדט. מדיניות יותר מרושעת, אווילית וקצרת רואי אי אפשר לתאר. השטן עצמו לא יכול להמציא סיוט יותר מעיק והיום. כך מסכם בן גוריון את הספר הלבן. הוא מכריז, בתולדות הציונות מתחיל פרק חדש.
הציונות הלוחמת. בספטמבר פורצת מלחמת העולם השנייה, והציונות לוחמת, אבל לצידה של בריטניה. מדיניות שהיה בסתירה, אבל היא הייתה הדבר היחידי שאפשרי. נילחם בספר הלבן כאילו אין היטלר, נילחם בהיטלר כאילו אין ספר לבן. ההגבלות החמורות על העלייה יהיו הרות אסון ליהודי אירופה, וההגבלות על רכישות קרקע יעיטו מאוד את התנופה הציונית. אבל הוועד הערבי העליון לא מתרצה. עוני עבד אל-האדי אומנם מעריך כי ממשלת בריטניה אינה יכולה ללכת לקראת הערבים יותר ממה שהיא הלכה, ושר המושבות מקדונלד אומר על הערבים לא להחמיץ הזדמנות פז זו. אבל ראש הוועד הערבי, חאג' אמין אל-חוסייני, הגולה בביירות, מורה לאנשיו לדחות את הספר הלבן. רוב אנשי הוועד הלאומי תמכו בספר הלבן, הוועד הערבי העליון. רובם תמכו. המופתי שלא היה בארץ נוקט עמדה נחרצת וכופה את דעתו על חלק מחברי הוועד הערבי העליון, וההנהגה הפלסטינית דוחה את הספר הלבן. כנראה שהמופתי מוותר בשלב זה על האפשרות לשתף פעולה עם הבריטים. הוא עוזב את ביירות ומתמקם בעיראק, שם הוא חובר לכוחות האופוזיציה האנטי-בריטית והפרו-גרמנית. בתוך העצמאות העיראקית הייתה חבורה גדולה של תומכי הנאצים, של תומכי גרמניה. המופתי מגיע לבגדד מלווה בסנטימנטים אנטי-בריטים מאוד מאוד חזקים, והימים הם מלחמת עולם, כך שהברית בינו לבין ההנהגה הגרמנית נאצית היא מבחינתו ברית טבעית. הם אמרו, אנחנו כעת נסייע לגרמנים להילחם בבריטים כמו שהם יעזרו לנו. ב-1941 חאג' אמין נוטל חלק בהפיכה שמעלה לשלטון בבגדד ממשלה פרו-נאצית. הבריטים מזדרזים לפלוש לעיראק, והמופתי שוב נמלט מהם, הפעם לברלין. בבגדד תומכי ההפיכה המאוכזבים ממציאים עוד מרכיב של האנטישמיות האירופית ופורקים את תסכולם על יהודי בגדד. בליל הפרהוד, פוגרום לכל דבר ועניין. כנראה גם בזמן אמת, אבל יותר מזה במבט לאחור, זה האירוע שמסמל את הקריאה הרגשית בין האוכלוסייה המוסלמית של עיראק לבין האוכלוסייה היהודית. כי במשך הרבה שנים יהודי עיראק הרגישו את עצמם אזרחים מלאים בעיראק, ובעצם הזרם הלאומני בתוך התנועה הלאומית העיראקית אומר, לא, זה לא המקום שלכם. המופתי מתגלגל בינתיים לאיטליה, שם הוא מתקבל לפגישה אצל מוסוליני, ולבסוף מתיישב בברלין. הוא משתלב בשידורי התעמולה הנאצים בערבית, ואף זוכה לפגוש את הפירר עצמו. הוא חשב שגרמניה תעזור לו להיפטר מהאנגלים בארץ. זה היה המשך המלחמה שלו בבריטים בארץ. האמירה הזאת שהאויב של אויבי הוא הידיד שלי, היא לא יכולה להיות נכונה במקרה הזה. לחבור לארכי אויב של העם היהודי ולאחד האנשים הכי מזוויעים בהיסטוריה האנושית, זה מעשה שמותיר את חותמו על יחסי יהודים ערבים, מותיר את חותמו על יחסים פנים פלסטינים, והופך להיות חלק מהדימוי של הערבים בין היהודים. זו הייתה טעות מרה של המנהיג הפלסטיני שנוצלה היטב על ידי אויביהם של הפלסטינים. בין אם הם תומכים בבריטים ובין אם הם בעד הגרמנים, הפלסטינים נהנים, כמו היישוב העברי, מהפיכתה של הארץ לבסיס עורפי חשוב. ערביי ויהודי הארץ בונים לבריטים בסיסי צבא, תופרים להם מדים, אורזים להם שימורים ומבדרים אותם בחופשותיהם. ופלסטין הפכה בין השנים 1942-3 לגן פורח. המצב לא היה רע, הוא גם לא היה טוב, הוא היה מעולה. אלא שבעוד העורף הארץ ישראלי חוגג, מצבם של הבריטים בחזית הולך מדחי אל דחי. האיום הנאצי מתקרב גם אל גבולותיה של ארץ ישראל. הגרמנים הגיעו יוון לקרטין, התקרבו לחופי הארץ, היה רומל בצפון אפריקה, וכבר מרגישים תנועת של מלקחיים שבאים לפלסטין. אביב 41 הייתה תקופת ההצלחות הגדולות ביותר של הגרמנים. היישוב היהודי חי שוב, זה לא הייתה סכנת כליה אמיתית מסתבר, אבל התחושה הייתה אמיתית מאוד. ברור להם שאם הבריטים נסוגים, זה חיסול היישוב היהודי.
בתגובה, צעירי היישוב העברי מתגייסים בהמוניהם. 40,000 איש ואישה, 10% מאוכלוסיית היישוב העברי, מתגייסים לצבא הבריטי או לפלוגות המחץ המקומיות שהבריטים מקימים. חלק מהמגויסים הארץ ישראלים השתתף ב-1942 בניצחון על הצבא הגרמני באל-עלמיין. סכנת הפלישה לארץ חולפת. האמריקאים מצטרפים למלחמה, והתנועה הציונית מתחילה לחשוב על היום שאחריה. מנהיגי התנועה מתכנסים באביב 1942 במלון בילטמור בניו יורק. השמועות האיומות שמגיעות מאירופה על מה שהנאצים מעוללים ליהודים טוענות את הרעיון הציוני בתחושה של דחיפות. דוד בן גוריון אומר למתכנסים במלון בילטמור, נדמה היה כאילו יש סיפק בידינו לעשות את מלאכת הבניין לאיתנו ולחזור למולדת במתינות. אחרי מלחמה זו נעמוד בפני מצב שונה בתכלית. על הציונות לסדר עלייה בממדים הכי גדולים. התנאי העיקרי למפעל עצום זה הוא משטר חדש. רק ממשלה יהודית תתאים לתפקיד זה. הכיוון הוא אחד, תחת אותה כותרת שנקראת עלייה יהודית, שבסופו של דבר זה אותו רעיון כמו בית לאומי. התביעה הייתה להקים מדינה יהודית לאלתר. מה זה מדינה יהודית? מדינה זה גוף אדמיניסטרטיבי, זה בירוקרטיה, זה לא מה שהוא התכוון להגיד. התכוון להגיד ריבונות יהודית, טריטוריה, אוכלוסייה, שפה. השמועות על השמדתם של יהודי אירופה הופכות בינתיים לעובדות. אך הבריטים לא משנים את מדיניות האין עלייה שלהם. בן גוריון מוסיף לקדם את תוכניותיו ליום שאחרי הבריטים. הוא מכנס ברחובות את טובי המדענים והמנהלים של היישוב ומציג להם אתגר. השאלה שאני מציג לפני המומחים היא, מה לעשות כדי להביא הנה בזמן אחד 1,000,000 יהודים, על ידי זה שיגייסו 1,000 אוניות ובכל אחת מ1,000 האוניות 1,000 יהודים? מה צריך לעשות בשביל העברתם, כלכלתם והשרשתם במשק? בתוכנית המיליון יושב אגרונום, יושב איש מים, יושב איש חקלאות, יושב איש סניטריה, רופא וכו' וכו' וכו'. מעצב, אדריכל, מתכנן לפרטי פרטים. מי ישן איפה, כמה זמן. תוכנית בירוקרטית, רציונלית, של הנדסה חברתית. גם אם אף אחד לא חשב שזה יתממש ככה, כי אף אחד לא חשב שזה יתממש ככה, יש לך פה תוכנית של תודעה, של שינוי תודעה. כלומר, תוכנית לימוד עצמי. רעיונות ובריאים שיבשילו הרבה יותר מאוחר, כי בסוף שנות ה-40, כאשר יעשו את העלייה הגדולה, שוב, כבר היינו שם, כבר דיברנו על זה, כבר חלמנו על זה. תוכנית המיליון, האוטופית, תשלף מהמגירות ותיושם כמעט במלואה עם קום המדינה. ולקראת תום מלחמת העולם השנייה, בחשיפת מימדי השואה, בן גוריון מוצא את עצמו במלכוד. מצד אחד, השואה היא הוכחה איומה וניצחת לצדקת דרכה של הציונות. מצד שני הוא כותב, השמדת יהדות אירופה היא כיליון לציונות. לא יהיה מי לבנות את הארץ. היה ברור שהפוטנציאל הדמוגרפי ליצור את המהפך במאזן הדמוגרפי בארץ ישראל בין יהודים לערבים עבד. בן גוריון עדיין מאמין במהפך דמוגרפי כשהוא אומר, אם תקום עובדה שיביאו לארץ ישראל 1,000,000 יהודים, הסכסוך עם הערבים נגמר. במהלך 1945 הוא ממלא את יומנו בחישובים וספירות מלאי בחיפוש אחר 1,000,000 שלו. לדוגמה, בעולם קיימים סך הכל 10,408,000 יהודים על פי החלוקה הבאה. 1. בארץ ישראל 550,000, 2. יהדות אנגלוסקסית 5,750,000, 3. מזרח אירופה כ3 מיליון, 4. מערב אירופה 253,000, 5. יהדות מזרחית, מוסלמית
855,000. עלינו להעלות בהקדם את כל גוש 5. השואה גרמה להכרה שצריך לפנות יותר ליהודי ארצות האסלאם, מכיוון שזה המאגר האנושי שנשאר כמעט לא פגוע. אבל שוב, ההיררכיה פה היא ברורה. זה לא היה תוכנית שיועדה מראש או שהחלה עם היהודים בארצות ערב, אלא עם אירופה. המזרחים נהיו ציונים רק כשהם נהיו סובייקטים של הגירה לישראל. גם בעיני עצמה וגם בעיני אחרים. בקונגרס הציוני הראשון לא היה אף מזרחי, וכו' וכו' וכו'. מזרחים לא היו חלק מהסיפור הזה. לא כולם אוהבים את גיוסם של יהודי ארצות ערב למפעל הציוני. משה שרת למשל אומר, יש שאלה גדולה לא רק של כמות, אלא של איכות. מה זאת אומרת להעלות בבת אחת 100,000 יהודים מהמזרח כמו שהם? לא כמו שהייתי רוצה שיהיו פעם, לאחר חינוך ותרבות. גם הצד הפלסטיני מנסה להתארגן מחדש עם תום מלחמת העולם. חאג' אמין אל-חוסייני, שהבריטים עדיין מונעים את שובו ארצה, לפחות מתקרב אליה, שהוא מגיע ב-1945 למצרים. אבל למרות שהוא יושב בקהיר, המופתי לא מוזמן להשתתף בכנס שנערך בעיר במרץ 45, כנס היסוד של גוף חדש ורב משמעות, הליגה הערבית. הליגה הערבית היא גוף שמאחד את מדינות ערב, זאת אומרת, זה גוף שיש בו את הממד הפן-ערבי, אבל מצד שני הוא מכיר בזהות הייחודית והנבדלת של כל אחת מהמדינות. ולכן גם פלסטין לא יכולה להיות חלק מזה, כי אין מדינה פלסטינית. מכיוון שלפלסטינים אין מדינה, הם נוכחים בדיוני הליגה החדשה על תקן משקיפים בלבד. הבעיה שלהם, לעומת זאת, תופסת מקום מרכזי בדיוני הליגה. הקיום של פלסטין או ארץ ישראל מנתק את הקשר היבשתי בין מדינות ערב שנקראות המגרב, ממצרים לצפון אפריקה, לבין המשרק. זאת אומרת, סוריה, לבנון, עיראק, עבר הירדן. זאת אומרת, יש פה איזה יצור שמוותר את העולם הערבי. אז כמובן שזה עניין לליגה הערבית. מיד אחרי מלחמת העולם, אנחנו מוצאים את ההנהגה הפלסטינית מפוצלת, קרועה, גולה. הרקע, החולשה הפלסטינית, המעורבות של הליגה הערבית הפכה להיות יותר חזקה ויותר מתבקשת, ובעצם נטלה מידי הפלסטינים את ההנהגה. כבר ב-1945 מבינה הליגה הערבית את ההשפעה הדרמטית שתהיה לשואה על שאלת ארץ ישראל. אין אנו דואבים פחות מאחרים על האיסורים שגרמו הדיקטטורות האירופיות ליהודי אירופה. ולמן לערב את שאלת היהודים הללו עם מטרות הציונות. יהיה בכך משום עוול גדול יותר, ותתחולל אלימות רבה יותר, אם בעיית יהודי אירופה תיפטר על ידי מעשה עוול אחר, העוול שיגרם לערביי פלסטין. ערביי פלסטין והעולם הערבי בכלל, יש כאלה שחשו יותר אמפתיה כלפי היהודים בשואה, יש שחשו פחות אמפתיה כלפי היהודים, יש כאלה ששמחו לאדם, יש כאלה שכאבו את כאבם, אבל הטענה העיקרית שלהם הייתה, השואה זה מעשה אירופי, פשע אירופי, האירופים צריכים לפתור את הבעיה, ולא על חשבון הערבים. השואה אכן מלבה מחדש את המאבק הציוני על פתיחת שערי הארץ. ארגון הבריחה מרכז 100,000 ניצולי שואה במחנות פליטים. עקורים קוראים לזה אז. המימון למחנות מגיע מהאמריקאים, שמצטרפים ללחץ הציוני על צ'רצ'יל לנפק מיד 100,000 אשרות עלייה לפחות. צ'רצ'יל הוא אמנם פרו-ציוני ותיק, אבל גם הוא מתחיל להתעייף. איני סבור שעלינו לשאת בעול המקום הקשה הזה, בעוד שהאמריקאים יושבים מן הצד ומותחים ביקורת. איני מבחין בשמץ תועלת ששאבה בריטניה הגדולה אי פעם ממטלה מכאיבה וכפויה טובה זו. הגיע תורו של מישהו אחר. הוא דאג לאינטרסים של בריטניה. בריטניה לא יכולה לכפות פתרון, הצדדים לא רוצים פתרון ולא רוצים את המשך הישארותה, וזה יחסוך הרבה כסף לבריטים לצאת מפה. התנועה הציונית עושה הכל על מנת להמאיס על הבריטים את שהותם בארץ. היא משלחת אוניות מעפילים שנתפסות רובן ככולן, אבל גורמות לבריטים מבוכה רבה. היא גם פותחת במאבק צבאי. הפלמ"ח, שהוקם בחסות המנדט, ילחם מעתה נגדו, במסגרת תנועת המרי, איחוד כוחות של ארגוני ההגנה, האצ"ל והלח"י. הבריטים מגיבים באותה עוצמה שבה הם פעלו נגד המרד הערבי לפני עשור. הם מטילים עוצר בערים,
עורכים פשיטות על קיבוצים ומבצעים מעצרים והגליות של מנהיגים. המחתרות מגיבות בהסלמת המאבק. הרג של 90 אנשים ששליש מהם היו בריטים במלון מלך דוד, כליאת 2 הסרג'נטים ב-47 על ידי האצ"ל ליד נתניה. זה השפיע מאוד, והממשל הבריטי הבין שצריך לצאת מפה, שאי אפשר להמשיך להילחם ביהודים שזכו כמובן להרבה אהדה בגלל השואה, אי אפשר להמשיך להילחם בהם. מצד שני, אי אפשר לפתור את הבעיה היהודית-ערבית, אין לנו מה לחפש פה יותר. בשעה שהאימפריה המרוששת נערכת לקראת נסיגתה מהודו, היהלום שבכתר, ההסתלקות מארץ ישראל היא כמעט מובנת מאליה. ועדה משותפת לאנגלים ולאמריקאים עוד מנסה למצוא איזה פתרון ביניים. אבל בפברואר 1947 מודיעה בריטניה לאום, His Majesty's government have determined that they must lay down the mandate. In the absence of a settlement, they must plan for an early withdrawal of British forces from Palestine. עצרת האום מחליטה על הקמת אונסקופ, ועדה שתמליץ על עתידה של ארץ ישראל. אונסקופ מגיעה לארץ ביוני 1947, ומוצאת כאן 1,200,000 ערבים וכ-650,000 יהודים. לעומת הפער הדמוגרפי שהולך ונסגר, היהודים מחזיקים רק ב1.5 דונם של אדמה, לעומת 12.5 מיליון דונם בבעלות ערבית. על השטח היהודי המצומצם הזה יושבים כ-300 יישובים. 86 מהם הוקמו מאז ולמרות הגבלות הספר הלבן של 1939. כמו ועדות קודמות, גם אונסקופ גובה עדויות ועורכת ציורים. באחד מהם מביאים אנשי הסוכנות היהודית כמה מחברי הוועדה לנמל חיפה, בדיוק כשאוניית המעפילים אקסודוס מגיעה לשם. כאשר הורידו את אותם שורדי שואה שהבריטים תפסו בלב ים ופצעו חלק ואפילו הרגו פה ושם אנשים, עמדו כמה אנשי ועדת אונסקופ וצפו בדברים. חבר הוועדה היוגוסלבי מזדעזע ומסכם, זו העדות הטובה ביותר שיכולנו לקבל. לעומת המאמץ הציוני להרשים ולהשפיע על הוועדה, הפלסטינים בוחרים להחרים את דיוניה. תומכיו של חאג' אמין מאיימים במוות על מי שיעיד מולה. ראשי הציונות הבינו שאונסקופ זאת הוועדה המכרעת מבחינה בינלאומית והכרה בינלאומית אפשרית בכינון מדינה יהודית או אי כינונה. הערבים לא תפסו את זה, הם חשבו שזאת רק עוד ועדה כמו ב-46, כמו ועדת פיל ב-37, אפשר לעבור עליה, אפשר לפסוח עליה, אפשר להחרים אותה ולא יקרה כלום. והנקודת מבט הפלסטינית לא קיימת, כי אתה נפגש עם הוועדה הזאת, לא משפיע עליה, מה גם שחלק מחבריה היה להם אוזניים קשובות לעניין הפלסטיני. ההנהגה הערבית הייתה בעמדה פוליטית מאוד בעייתית, הם לא הכינו מספיק והם לא עבדו מספיק. הפלסטינים תמיד חשדו בוועדות בינלאומיות, בוועדות בריטיות, שנתפסו בעיניהם כאנטי-ערבים. בוודאי מאז הצהרת בלפור ו20 השנים הראשונות של המנדט שבהם הממשל הבריטי היה פרו-ציוני. וצריך לזכור את השואה, שהייתה בעצם כאילו ברקע ובחזות של הכל. האנשים האלה באים עם תחושות האשמה ועם הצורך למצוא פתרון. למרות החרם הפלסטיני, הוועדה נפגשת עם מנהיגים ערבים, אוף דה רקורד, ואז מתיישבת להחליט. בחנו את כל האפשרויות והגיעו למסקנה ש-this was the least of the evils, שחלוקת הארץ זה הפתרון שייתן לכל צד משהו, בעוד שאר הפתרונות או לא פרקטיים או לא טובים מוסרית. ומאחורי הכל גם עמד עניין השואה. זאת אומרת, הוועדה לא יכלה להחליט על משהו אנטי-יהודי. בספטמבר 1947 מפרסמת אונסקופ את המלצותיה. סיום המנדט וחלוקת הארץ לשתי מדינות שיהיו קשורות באיחוד כלכלי. 45% משטח הארץ יהפכו למדינה ערבית, 55% יהיו מדינה יהודית. אזור ירושלים יישאר בשליטתה של נאמנות בינלאומית. המדינה הערבית תכלול את הגליל התחתון, יהודה ושומרון ורצועת עזה. המדינה היהודית תתפתל בין הגליל העליון, מישור החוף והנגב. גבולות החלוקה הם מבטאים את הרעיון בסופו של דבר שאנחנו עוסקים כאן בשתי תנועות לאומיות, בשני עמים
שיש להם שאיפות לאומיות מנוגדות אומנם, אבל לכל אחד מהם יש תוקף לשאיפה הלאומית שלו. הוועדה ראתה בחלוקה של ארץ ישראל לא את הפתרון הצודק ביותר, המוסרי ביותר. היא אומרת, זה הפתרון המעשי ביותר. רק חלוקה תאפשר בעצם לתת לכל צד לחיות עם חצי תאוותו בידו. החלטת החלוקה של האו"ם נתנה ליהודים 55% משטח ארץ ישראל כמדינתם. בתוך אותם 55% היו צריכים להיות 500,000 יהודים ו400 פלוס 1,000 ערבים. זאת אומרת, המדינה הייתה כמעט דו-לאומית על פי החזון של האו"ם. וזה לא משהו שהיה רצוי במיוחד. כל אזור שיש בו בעצם כישות יהודית, הם מספחים למדינה היהודית. וזה כל כך בוטה עד שהמדינה היהודית בעצם יש בה מיעוט פלסטיני של 45%. זוהי באמת התחלת הגאולה. במשך כל ההיסטוריה לא השיג העם היהודי אף פעם אחת את מה שהשיג עכשיו. יש היסטוריה חדשה שמתחילה עכשיו. זו תגובתו הרשמית של בן גוריון להצעת החלוקה. בחדרי חדרים, נציגי הנהגת היישוב, גישה יותר מפוקחת. זלמן שזר, שב-46-47 הוא הולך ונותן הרצאות בשביל לשכנע אנשים לקבל את החלוקה. כי יש על זה ויכוח פוליטי. מה הוא אומר שם? בחיים אף אחד לא אמר חלוקה זה רעיון נהדר. הוא אומר כל ארץ ישראלי שלנו, אנחנו לא ויתרנו גם על עבר הירדן. אבל יש לנו עכשיו אפשרות לקבל עצמאות. עם ששואף לחיים, כשיש לו אפשרות לקבל עצמאות, לוקח עצמאות, גם אם זה לא על כל הטריטוריה. כי מה שמשנה את הלך הרוח של עם זה עצמאות, ולא ההיקף הטריטוריאלי. בעוד שזר גורס שעם שואף חיים בוחר בעצמאות ומתפשר על טריטוריה, חאג' אמין אל-חוסייני מצהיר, אומה שואפת חיים לא משלימה עם חלוקת מולדתה. פלסטינים ראו בה adding insult to injury, זאת אומרת, לא רק נותנים ליהודים מדינה, אלא את רוב ארץ ישראל, בעוד היהודים הם המיעוט בארץ ישראל. כל העיקרון של חלוקת הארץ לא היה מקובל על פלסטינים. מבחינת הפלסטינים, המקום שנקרא פלסטין הוא שלהם, והם לא רוצים להתחלק בארץ הזו. אילו הייתה הנהגה פלסטינית מגובשת, שיש לה ביטחון עצמי להגיד דברים שהרחוב לא מוכן לשמוע אותם. אבל לא הייתה הנהגה כזאת, היא הייתה חלשה, מוטשת. בליל ה-29 בנובמבר 1947 מחליטה עצרת האו"ם לחלק את הארץ לשתי מדינות. The resolution of the DAC Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstained. היהודים בארץ, בארצות הברית, באירופה ובמדינות ערב מאזינים במתח לשידור ההצבעה ברדיו, ובסיומה לא יודעים את נפשם מרוב שמחה. ג'מאל אל-חוסייני, ראש הוועד הערבי העליון, אומר, דם יישפך כמים במזרח התיכון. כן, הדם אכן נשפך כמים במזרח התיכון. עדיין נשפך כמים. יותר מ-70 שנה אחרי החלטת החלוקה, והשאלה הגדולה של נובמבר 1947 עדיין מחכה לתשובה. האם עם שואף חיים בוחר בעצמאות ומתפשר על טריטוריה, או שעם שואף חיים לא משלים עם חלוקת מולדתו? הפלסטינים עדיין מתלבטים בשאלה הזו. ישראל, שבחרה תשובה ב-1947, חזרה להתלבט.